והפעם אני רוצה לקרוא מהספר להצליח בכוח המחשבה בעמוד 40. והנושא הוא, הכותרת היא, אושר. איך אפשר להפסיק לחפש את האושר? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שהסיבה שאנשים סובלים בחיים היא לא בגלל שהם לא מאושרים. אנשים סובלים בחיים בגלל שהם מחפשים להיות מאושרים. אם הטוב לא היה קיים בעולם, האדם לא היה סובל. הדתיים אומרים שאלוהים ברא את העולם כי הוא טוב, כי הוא רוצה להטיב, כן? אבל התיאוריה הזאת היא לא נכונה, כי מצד האמת אלוהים עושה טוב רק כדי שיהיה לך רע. מה זאת אומרת? אם בעולם היה רק רע, האדם היה מאושר. למה האדם היה מאושר? כי אם יש רק רע, לא שייך לרצות טוב, כי יש רק רע. ברגע שיש, וגם הפוך, אם היה רק טוב, גם אז האדם היה מאושר. אבל ברגע שיש לך טוב ורע, אתה תמיד סובל. למה אתה תמיד סובל? כי תמיד יכול להיות לך יותר טוב, תמיד יכול להיות לך פחות טוב, ולכן אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב, ולכן תמיד תרגיש רע. בכל מקרה, האדם סובל כי הוא מחפש להיות מאושר. והשאלה נשאלת היא, זה איך האדם יכול להפסיק לחפש להיות מאושר? איך אפשר להפסיק לחפש את האושר? תשובה, הדרך היחידה להפסיק לחפש את האושר היא על ידי זה שמוציאים אותו. התשובה האמיתית היא שאין דרכי קיצור. הדרך היחידה של האדם להפסיק לחפש את האושר זה רק על ידי שהוא הופך להיות מאושר באמת. עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה מה זה להיות מאושר באמת ואיך להיות מאושר באמת? אבל הרעיון הוא שיש בעולם הרבה אנשים שהם שקרנים, שהשקר שלהם נובע בעיקר מטיפשות. אני מדבר על כל מיני גורים ובורים רוחניים שמלמדים אותך, תנסה להפסיק להיות מאושר, להפסיק לרצות להיות מאושר, תהיה שמח בחלקך, כל מיני שקרים כאלה. תסתכל על חצי הכוס המלאה, תאהב את מה שיש, אל תרצה להיות מאושר, תנסה ליהנות בלי סיבה, כל מיני שקרים ושקרנים. שהשקרים האלה נובעים מטיפשות, למה נובעים מטיפשות? כי בתכלס אי אפשר, הדבר הזה לא עובד. האדם לא באמת יכול בכוחות עצמו לגרום לעצמו להפסיק להיות, לרצות להיות מאושר. אין, לא יעבוד שום דבר, חשיבה חיובית לא עובד, חשיבה שלילית לא עובד. חצי הכוס המלאה, חצי הכוס הריקה, לאהוב את מה שיש, לשמוח בלי סיבה, כל הדברים האלה לא עובדים, הם כולם שייכים לפח ההשפעה הקרוב, כן? כי הם לא עובדים בשום דרך, בשום צורה. זה הכל שקרים שהאדם מבזבז עליהם זמן, שהתועלת היחידה שנותנים לאדם, האדם שלומד את השיטות האלה, לאהוב את מה שיש, חשיבה חיובית, כל התועלת שזה נותן לו, זה שהוא לומד שיש עוד שקר. זה הכל, אין בזה שום תועלת נוספת, הדבר הזה לא מביא לאדם שום דבר. ובפועל, שום דבר לא באמת יכול לגרום לאדם להפסיק לרצות להיות מאושר. והשאלה היא, איך עושים את זה? הדרך היחידה להפסיק לחפש את האושר היא על ידי זה שמוצאים אותו. אדם מאושר הוא זה שאינו מחפש את האושר. מה זה בן אדם מאושר? הרבה אנשים הולכים ברחוב, אומרים, אנחנו מאושרים. עד כמה אתה מאושר? אני מאושר? מאושר? כן? אנשים משקרים, אומרים שהם מאושרים. אבל מה זה באמת אדם מאושר? אדם מאושר הוא זה שאינו מחפש את האושר. אדם מאושר זה אדם שכאשר אתה אומר לו אתה מאושר, הוא אומר לך, מה זה מאושר? מה זה אומר? ילד קטן, אם תבוא אליו ותשאל אותו, אתה מאושר? הוא לא מבין מה זה אומר, הוא לא יודע מה זה לא להיות מאושר. אני מדבר על ילד קטן, לפני שההורים שלו ימללו אותו, כי הבני האדם הם חיה מאוד חכמה. ההורים, הם מאוד אוהבים את הילדים שלהם, ולכן הם מאמללים את הילדים שלהם במלא דברים או בכל הדברים. ולפני שההורים מאמללים את הילד, אם אתה תבוא לילד קטן בגיל שנה וחצי שמשחק או סתם שוכן ובוהה בתקרה, תגיד לו אתה מאושר? הוא לא מבין מה זה מאושר, אין לו משמעות למה זה מאושר. זה נקרא מאושר, שאין לו שום משמעות למילה מאושר. כל זמן שהאדם מחפש את האושר, הרי שהוא לא מאושר בשלמות אלא רק מאושר באופן חלקי, שרוצה להיות מאושר יותר. בן אדם מאושר זה בן אדם שלא מעניין אותו אושר. שאם אומרים לו, אתה יודע, פה מוכרים אושר, אומר עזוב, לא מעניין אותי, מה זה ענייני? מה אני צריך את זה? אם עכשיו היו אומרים לבן אדם, אתה יודע, ברחוב פה ליד מוכרים דינוזאורים מפוחלצים לאכילה. מה אני צריך את זה? מה זה נותן לי? לא מעניין אותי, לא קשור אליי. אותו דבר לגבי אושר, בן אדם שהאושר מעניין אותו, זה אומר שהוא בן אדם לא מאושר. לכן לדוגמה, הדתיים הם לא מאושרים. איך יודעים שהדתיים הם לא מאושרים? כי הם כל הזמן מדברים על גן עדן. כמה טוב בגן עדן, אנחנו רוצים שהמשיח יבוא. זה נקרא שהם לא מאושרים. בן אדם שהוא מאושר, הוא לא מחפש שיבוא המשיח. מה זה נקרא שיבוא המשיח? מה יקרה שיבוא המשיח? אתה שואל את הדתי,
למה אתה רוצה שיבוא משיח? כי אם יבוא משיח, החיים יהיו יותר טובים. ברוחניות או בגשמיות זה לא משנה. אתה אומר לו, ואם יבוא משיח, אתה תהיה מאושר? הוא אומר, כן, אני אהיה מאושר. זה סימן שאתה לא מאושר. לכן הדתיים גם כן שקרנים. למה הם שקרנים? כי הם משחקים אותם כאילו הם מאושרים. לא מאושרים. יש להם הפרעה נפשית שלהם. כל אחד יש לו את ההפרעה הנפשית שלו. הדתיים, אנשי הדת, שכל מי שמאמין ב-13 עיקרים של הרמב״ם, הוא בן אדם חולה עם הפרעה נפשית. למה? כי הוא מחכה למשיח. מחכה למשיח פירושו, בן אדם שאומר אני מחכה למשיח, משיח, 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 זה אומר שהוא לא מאושר. יותר מזה, יש גם כן כל מיני אנשים בלב שמסתובבים שאומרים שהם עצר המשיח. אז אתה אומר לו, מה אתה רוצה לעשות? מה תפקידך? הוא אומר, אני תפקידי לגאול את העולם, לעזור לעולם, לעשות את העולם טוב יותר. זה אומר שגם המשיח הזה הוא לא משיח. כי משיח זה מישהו שמבחינתו לא צריך לשלוט שום דבר. שום דבר לא צריך לשלוט. מבחינתו זה שאנשים סובלים, גובעים, רע להם, זה טוב, איכשהו. בדיוק כפי שהמציאות, איך שהיא. אחר כך, אחרי שהכל טוב איך שהוא, עכשיו מסיבה שלא ניכנס אליה עכשיו, עכשיו הוא יכול לעזור לך להרגיש יותר טוב. בדיוק כמו אותה הסיבה שהעולם קיים. כי לפני הבריאה הכל היה אחד, אז למה נוצר העולם? איפה נוצר הרצון? איפה נוצר השינוי? זה כבר עניין אחר. אבל בן אדם שחושב שאם יבוא המשיח, או שאם הוא יעזור לאחרים, העולם יהיה יותר טוב, זה אדם מומלל. יש הרבה אנשים בכדור הארץ שלנו, נגיד כמו בודה לדוגמה, הבודהיזם, מה הבודהיזם אומר? אחרי שתגיע להארה, עכשיו תעזור לאנשים אחרים להגיע להארה. אבל אם בן אדם מגיע למצב שבו הוא רוצה לעזור לאנשים אחרים להגיע להארה, הוא בן אדם חשוך, איש חושך. הוא עוד לא יצא מהמערה שלו. כי הארה אמיתית פירושו, שאתה מבין שאין את מי לגאול, לא צריך לגאול אף אחד, אין את מי לגאול, זה לא נותן לאף אחד שום דבר. ואחר כך, אם אתה רוצה, עכשיו במסגרת השעשועים שלך, אתה יכול לסרט משחק, להגיד בוא ניגע על אותם, כן? אבל זה לא באמת משמעותי. אם האדם באמת חושב שיש מצב כלשהו בעולם שיותר טוב במצב הזה, הוא עדיין לא אדם מאושר. כל הזמן שהאדם מחפש את האושר, הרי שהוא לא מאושר בשלמות. כי הרי שאמרנו, הרבה אנשים אומרים שהם מאושרים, אבל אם עכשיו תגיד לו, אתה יודע, שמה, אם תעשה את זה, תהיה יותר מאושר. הוא ישר ילך, הוא ישר יבדוק. מה זאת אומרת? שהאושר עדיין מעניין אותו. עכשיו יש גם הרבה אנשים שהם אומרים שהאושר לא מעניין אותם, שלא אכפת להם מאושר, כן? אבל זה בגלל שהם מדחיקים את זה שמחפשים את האושר. אבל אם עכשיו יגידו לו, אתה יודע, יש הזדמנות להיות מאושר. או, איפה ההזדמנות הזאת? תן לי אותה. הרעיון הוא שכל זמן שיש לאדם אפילו טיפה רצון להיות מאושר, זה סימן שהוא לא מאושר. כך שהשאלה היא איך אפשר למצוא את האושר כדי להפסיק לחפש אותו, ולכן הדרך היחידה בעולם להפסיק לחפש את האושר, שהאדם יגיד אושר לא מעניין אותי יותר בכלל, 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 האושר לא מעניין אותי, זה רק על ידי שהוא מוצא את האושר. עכשיו השאלה היא איך בעצם למצוא את האושר. והתשובה היא כי הדרך היחידה למצוא את האושר ולהפסיק לחפש אותו, היא על ידי זה שמחפשים את האמת. האדם צריך לחפש את האמת. כאשר האדם מתרגל לראות ולדעת את האמת לגבי כל דבר, אז בסוף התהליך הוא מבין את המציאות, באמת. וכאשר האדם מבין את המציאות באמת, על ידי זה כל הקונפליקטים וכל חוסר ההתאמה שיש בין רצונו לבין המציאות נעלמים, ואז האדם מקבל פטור מעניין חיפוש האושר. מה זאת אומרת? הדרך היחידה בעולם, אין דרך אחרת, מראש. הנוכלים אומרים שכל הדרכים טובות. למה אומרים שכל הדרכים טובות? כי הם נוכלים, כי גם הדרך שלהם רעה, אז הם מפחדים לעמוד למבחן. אז הם אומרים לך, תקשיב, כל הדרכים טובות. יש הרבה נוכלים, הרבה גורואים, שמה שמלמדים אותך, זה שכל הדרכים טובות, לא רק דרך אחת טובה, כל הדרכים טובות. למה אומרים את זה? כי הם שקרנים. עכשיו, הם יודעים שאם הם יגידו שרק הדרך שלהם טובה, ישר יגידו להם, תוכיחו, בוא נבדוק, בוא תוכיח. אבל מאחר שהם שקרנים, הדרך שלהם גרועה כמו כל שאר הדרכים, אז הוא אומר, כל הדרכים טובות, כי מצד אמת כל הדרכים גרועות. ולכן הם משקרים ואומרים שכל הדרכים טובות, למרות שבאמת רק דרך אחת טובה. ואני אומר מה הדרך היחידה הטובה שבלעדה שום דבר לא עובד, יש רק דרך אחת. הדרך להיות אמיתי עד הסוף באופן מוחלט. רק כאשר האדם אמיתי עד הסוף באופן מוחלט, רק אז הוא חווה את האחדות של המציאות. בלי זה חבל על הזמן, אין שום משמעות למה שהוא עושה, הוא יכול לעלות לשמיים ולרדת לארץ. רק כאשר האדם נמצא בחוויה של אמת מוחלטת, רק אז הוא חווה
את האחדות של המציאות כפי מה שהיא באמת. ורק אז האדם מקבל פטור מעניין חיפוש האושר. כאשר אדם חווה את המציאות באמת, מבין, חווה שכל ההפכים זה בכלל ישות אחת, אז בעצם הוא חווה את תחושת האחדות והשלמות. ומה הוא האושר? מה זה באמת אושר? אושר זה המצב שבו אדם לא מחפש יותר להיות מאושר מחמחר שכבר טוב לו כרגע. מה זאת אומרת? כאשר האדם מגיע למצב שבו טוב לו כרגע עם הדברים כפי מה שהם, כאשר האדם מגיע למצב שבו כל מה שהוא רוצה, כל הרצון שלו זה בדיוק מה שיש כרגע, בדיוק כרגע זה מה שהוא רוצה, לא רוצה שום דבר נוסף, לא פחות מזה ולא יותר מזה, שום דבר הוא לא רוצה נוסף, אז הרי שהוא מאושר, האושר האמיתי בא לידי ביטוי בהפסקת חיפוש האושר. זאת האינדיקציה לכך שהאדם מאושר וכך שהאושר לא מעניין אותו. בן אדם שרוצה לדעת האם הוא מאושר כן או לא, שיבדוק האם האושר מעניין אותו. אם היו אומרים לך ששם מחלקים כרטיסי כניסה לגן עדן, היית הולך לקחת, אז אתה לא מאושר. אם היו אומרים לך שיש שם איזה מישהו שיכול לגרום לך להרגיש יותר טוב, היית הולך לשם, אז אתה לא מאושר. לא מאושר. אושר זה חוויית האחדות, שהאדם חווה את הטוב והרע כישות אחת, כפי מה שהם מצד האמת של המציאות. זה נקרא אושר, שאז האדם לא רוצה דווקא להרגיש טוב. להגיע להערה פירושו להגיע למצב שבו אתה לא מחפש יותר להרגיש טוב, רק טוב. איך? על ידי שאתה יודע ליהנות מהרע. אם האדם מסוגל, שימו לב, לא שהוא מסוגל לא לסבול מהרע, הוא מסוגל ליהנות מהדבר הרע, בדיוק כמו שהוא נהנה מהטוב, נהנה מה שחווה ריגוש מזה שיש דבר רע, כמו שהוא נהנה מדבר טוב, אז ורק אז הוא מפסיק לחפש להרגיש רק טוב, שזה בעצם מה שהוא הפסיק לחפש את האושר. מי שיש לו דבר בשלמות, הוא לא מחפש אותו יותר. מי שיש לו הרבה כסף, ממשיך לחפש כסף. מי שאין לו את כל הכסף שבעולם, ממשיך לחפש כסף. אבל מי לא מחפש יותר כסף? מי שכל הכסף שבעולם שלו, ואין שום אפשרות שלו, שיהיה לו פחות כסף. הוא לא מחפש יותר כסף. למי אין שום משמעות לכסף? בן אדם שכל הכסף בעולם שלו ואין שום אפשרות שיהיה לו פחות כסף, אבל עד שלא כל הכסף שבעולם שלך דיינו כן את אפשרות שיהיה לך פחות כסף, אז תמיד מעניין אותך כסף, כי אתה אומר אני רוצה יותר כסף, רוצה יותר כסף ואני לא רוצה שיהיה לי פחות כסף. בן אדם שיכול להרגיש יותר טוב או שהוא יכול להרגיש פחות טוב, הוא לא מאושר. לא מאושר, אין מה לעשות. למה? בעיקר שאתה יכול להרגיש יותר טוב או אתה יכול להרגיש פחות טוב, לכן אתה תמיד מחפש להרגיש יותר טוב, כי אתה לא רוצה להרגיש פחות טוב, אתה רוצה להרגיש יותר טוב, עדיין אתה לא מאושר. הרצון האובססיבי של האדם לשפר את מצבו, להרגיש יותר טוב, להרגיש יותר טוב, שהוא לא מסוכל פשוט ליהנות מהדברים איך שהם, בלי לפחד להרגיש רע, כי הוא יודע שגם הרע זה טוב באותה מידה, זה בן אדם שהוא לא מאושר. ונסכם, מאושר אמיתי הוא אדם שהאושר לא מעניין אותו. ולזה אפשר להגיע על ידי זה שאדם מתרגל לחפש את האמת לגבי כל דבר. עד שבסופו של דבר הוא מבין את המציאות וחי איתה בשלום ולא מחפש לשנות אותה, שזהו בעצם אושר. מה זאת אומרת? מי שיהיה איש אמת. איש אמת פירושו שאתה לא משקר את עצמך יותר בשום דבר בעולם. אתה לא מניח שום הנחת יסוד, אתה לא מביא שום תיאוריה. וכמובן המחלה הקשה ביותר זה מחלת האמונה. שאין לך יותר שום אמונה בשום דבר בעולם. שום אמונה. רק בודק מה האמת, לא מאמין בשום דבר בעולם, לא באלוהים, לא בתורה, לא בנביאים, לא בחכמים, לא במשיח, בשום דבר לא מאמין. אתה לא מאמין שהשכל שלך נכון ואתה לא מאמין שהוא לא נכון, אתה לא מאמין שאתה חי ואתה לא מאמין שאתה מת, אתה לא מאמין שליחות זה טוב ואתה לא מאמין שליחות זה רע, אתה לא מאמין בכלום, אתה בודק כל דבר עד סופו. זה נקרא להיות איש אמת. מי שיהיה איש אמת כזה, וזה אפשרי, כן, למרות שזה נראה ביזרי, זה לא אפשרי, מי שירצה יכול. מי שיהיה איש אמת כזה, בסוף הוא יבין את המציאות, וכאשר הוא יבין את המציאות, אז הוא יבין מה הסיבה שבגללה יש רע בעולם, ואז הוא לא יפחד ממנו, וכאשר הוא לא יפחד ממנו, במילה הוא לא ירצה להרגיש רק טוב. וכאשר אתה לא רוצה להרגיש רק טוב, אז אתה מאושר באמת, כי האושר לא מעניין אותך יותר, ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי, שנובע מידיעת האמת המוחלטת באמת. תודה.